שלום, נפתח את לימוד הפרשה בשאלה. כאשר אתם עושים משהו, האם אתם שואלים את עצמכם, מה אחרים חושבים על מה שעשיתם? האם זה חשוב? בפרשתנו, פרשת מטות, אנחנו נפגשים עם בקשה מעניינת של 2.5 שבטים ממשה רבינו. בני גד, ראובן וחצי שבט המנשה ביקשו להתנחל בעבר הירדן המזרחי, ולא להיכנס עם כל השבטים לארץ כנען. משה רבינו ענה להם בחריפות, האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? זה נראה כמעשה לא מוסרי שכל שאר השבטים ילחמו וייכנסו לבד לכנען ואתם תישארו במקום שנוח לכם. ואז 2.5 השבטים חזרו אל משה עם הצעה. הם יכנסו יחד עם כל השבטים לארץ כנען, יילחמו איתם ויכבשו את הארץ ורק אז יחזרו לגור בשטח שרצו בעבר הירדן המזרחי. על זה ענה להם משה, זו הצעה טובה. אם תעשו כך והייתם נקיים מהשם ומישראל. כלומר, זה מעשה הוגן ונכון, ואם תתנהגו כך, תעזרו ותילחמו איתם, ואחר כך תחזרו לעבר הירדן, גם עם ישראל יקבל את מעשיכם. הפסוק הזה, והייתם נקיים מהשם ומישראל, צוטט בכמה מקורות בתלמוד כעיקרון. העיקרון אומר שלא מספיק שאדם ינהג נכון, אלא גם צריך לדאוג לכך שאנשים סביבו יבינו את מעשיו ויראו שהוא נוהג נכון. יש פסוק בספר משלי שגם הוא אומר את הרעיון הזה. ומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. חשוב גם למצוא חן בעיני אלוקים וגם בעיני אנשים. בפרקי אבות יש המלצה לדרך ישרה שראוי שאדם ילך בה. כל שהיא תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם. כלומר, הדרך שבאדם ילך תהיה דרך מכובדת וטובה בעיני האדם עצמו וגם על ידי אנשים אחרים סביבו. שוב, הדרך הטובה והישרה היא להתחשב במה שאנשים חושבים על ההתנהגות שלך. אז למדנו שכשאדם פועל הוא צריך לחשוב גם על לעשות את המעשה הנכון וגם שאחרים יבינו שזה טוב. האם זה אומר להתחשב בכל אדם כל הזמן? האם יש לזה גבולות? הרב שלמה עדני, שכתב את הפירוש למשנה מלאכת שלמה, הסביר מה הגבולות של ההתחשבות במחשבות של אחרים. לא שיהיה אחראי לכל ויצטרך לצאת ידי חובתו גם מאיש שוגה ומפתי. לא צריך להיות אחראי על חשיבה של כל האנשים בעולם. לא צריך למשל להתחשב במישהו שטועה וחושב לא נכון. לפי זה צריך לחשוב על החשיבה הנורמטיבית שיכולה להתעורר אצל אנשים חכמים. ואם עדיין מישהו יחשוב עליי משהו רע, כאן נכנסת גם האחריות של האדם השני. לא הכל תלוי בי, גם לאדם השני יש אחריות. יש לו אחריות ללמד עליי זכות, לנסות להבין בצורה חיובית את המניעים למעשיי. כדי להגיע לחברה בריאה ואוהבת, יש לכולנו משימות. אם כולנו קצת יותר נשתדל להסביר את המניעים למעשים שלנו, ננסה לפעול בצורה שמקובלת גם על הסביבה שלנו, וגם מהצד השני נתאמץ יותר ללמד זכות על אחרים, ולנסות לחשוב מדוע מה שהם עושים זה טוב, כך נבוא לידי אהבת ישראל. שבת שלום.